אחת שבשנה הזאת לא יקיימו אותה בירושלים. מה היא? זאת אומרת, יש הלכה שבפורים לא עושים מלאכה, המנהג שלא לעשות מלאכה בפורים, לא רואה סימן ברכה, אלא אם כן זה צורכי ציבור, אדם יש לו מקול, דברים של רבים, כמו שאפילו בחול המועד מותר גם זה. זאת אומרת, השנה בירושלים אין את ההלכה הזאת. מחוץ לירושלים, ביום שישי, זה יום פורים, לא יעשה מלאכה. אבל בירושלים, ביום שישי זה עדיין לא פורים. מותר לו לעשות מלאכה, מותר לו לפתוח, מותר לו לעשות מה שאין לו בעיה, לפני חצות ולפני הזמן שכל מה שקשור לשבת. זאת אומרת, לא קשור לפורים. בפורים זה עדיין לא פורים, מותר לו לעבוד. ביום ראשון גם מותר לו לעבוד. כי הסעודה שעושים זה השלמה לשבת. יוצא שכיוון שפורים יוצא בשבת בירושלים. בשבת הוא לא עושה גם ככה מלאכה. אז ממילא, הדין הזה של המלאכה לא שייך בשנה הזאת בירושלים. בכל זאת כותב הרב עובדיה שכיוון שעושים את הסעודה ביום ראשון, אז יימנע קצת, ישמור לעצמו איזשהו זמן שיוכל באמת לעשות את הסעודה, ולא יעבוד כל היום, בסוף גם את הסעודה לא יעשה. לכן מעיקר הדין מותר לעשות מלאכה, ובפרט שישמור לעצמו זמן לסעודה. יהיה חזר אדוני